ניתוח הוא אירוע משמעותי עבור המטופלים. הסקרים מלמדים כי רוב המועמדים לניתוח חוששים או מפחדים ממנו, ובעיקר מההרדמה הנלווית אליו. איך ניתן להתכונן להרדמה ולניתוח? מהם הדברים החשובים ביותר שצריך לדעת לקראתו? על כך בסרטון הבא. הניתוח הוא בדרך כלל אירוע משמעותי בחיים של המטופל. מדובר בתקיפה לגוף ולנפש. ומשום כך חשובים מאוד ההסברים והטיפולים שניתנים מסביב לניתוח, לפניו, במהלך הניתוח ולאחר מכן. המטופל בדרך כלל חושש מניתוח, והפחדים הם פחד לא להתעורר, פחד להתעורר במהלך הניתוח, החשש מכאבים, מפעולות פולשניות כמו זונדה, קטטר, זריקות, החשש מתופעות לוואי כמו בחילות, הקאות, והחשש או הפחד מהניתוח עצמו ומהתוצאות שלו. אם שמים לב, מתוך 6 הסיבות לחששות ולפחדים, 5 הראשונות והכי חשובות קשורות לרופא המרדים דווקא ולא למנתח. היות שהמנתח עסוק בפעולה המנואלית שהוא מבצע, מי ששומר על החיים של החולה במהלך הניתוח הוא הרופא המרדים. איך יודעים מתי פציינט מוכן לניתוח? בעצם מה שמשתדלים זה לאזן את המערכות. להגיע לניתוח עם לחץ דם, דופק, נשימה, התפקוד של הלב ושל כל המערכות בצורה מאוזנת ביותר. חשובות התוצאות של הבדיקות, ספירת דם, כימיה, תפקודי קרישה, EKG, צילום חזה, כל הבדיקות הדרושות על מנת להיות בטוחים שהמערכות מתפקדות היטב. למה חשוב לצום לקראת ניתוח? בנוסף לתחושה הלא נעימה שהבחילות וההקאות עלולות לגרום, החולה יכול לשאוף את תוכן הקיבה לתוך הריאות ומערכת הנשימה. זה סיבוך רציני שיכול לגרום לדלקת ריאות, אי ספיקה נשימתית וסיבוכים בכל התקופה הקשורה לניתוח. היות והחששות של החולה נובעים בעיקר מהאי ודאות, חשוב מאוד שהרופא המרדים יסביר ככל הניתן את כל התהליך לפני, במהלך ולאחר הניתוח. שיסביר את הניטור שהוא נעשה באמצעים מאוד מאוד מודרניים, מאוד בטוחים. בתקופה של לאחר הניתוח, הטיפול בכאבים תופס מקום מאוד חשוב. פרט לתרופות שניתן לקחת דרך הפה, קיימות תרופות שנותנים אותן לתוך הווריד, ויש מכשיר מיוחד שקוראים לו PCA, Patient Control Analgesia. מדובר במכשיר שהחולה שולט בעצמו על מתן התרופות נגד כאבים. הניתוח הוא תהליך משמעותי, ועם כל המיומנויות שקיימות היום והטכנולוגיה המתקדמת, הניתוח יכול להיות חוויה חיובית שניתן לעבור עליה בשלום ובצורה אופטימלית.